שוב שלום, ערב טוב לך, שלי יחימוביץ'. שלום, אומר ערב טוב. את מצליחה קודם כל להבין מדוע הנושא הזה בכלל התגלגל לפתחו של הקבינט המדיני-ביטחוני? ממש לא, וגם אין סיבה שהוא יהיה בקבינט המדיני-ביטחוני. הסיבה האמיתית היא, יש שתי סיבות אמיתיות. אחת, שמה שכבר עכשיו ממילא הציבור לא מבין כי תורכים להסתיר ממנו, יהיה מוסתר עוד יותר, כי הרי הקבינט המדיני-ביטחוני הוא סודי. והסיבה השנייה היא שכמו ששר האוצר מיהר לוותר על הסמכויות הרבות שלו בתחום הגז לטובת ראש הממשלה, כך עכשיו גם שר הכלכלה אריה דרעי, שיש בידיו סמכות מדהימה, יש לו את הכוח או לתת גיבוי לממונה על ההגבלים העסקיים דיוויד גילו, או להפעיל צו, סעיף 52 לחוק ההגבלים, שמבטל את ההחלטה של דיוויד גילו ומאפשר מונופול בלי גבולות. וגם דרעי, במקום לקחת אחריות על עצמו, אני יודעת שמיניסטרים אוהבים שיש להם אחריות ואוהבים לנצל אותה ולא מוותרים בקלות על סמכויות, גם הוא בעצם מגלגל את הסמכות הזאת, הוא אומר, תהיו עליה הטענה שלי, כנסו את הקבינט המדיני-ביטחוני, אם הקבינט המדיני-ביטחוני יגיד לי להפעיל את סעיף 52, אני אפעיל את סעיף 52. במיוחד אם מדובר עם מיניסטרים שנושאים את דגל המלחמה ביוקר המחיה, כמו במקרה של דרעי. באמת מדובר כאן בשניים שאני באמת מאמינה בכוונותיהם הטובות, והם גם נבחרו על כנפי הבטחה חברתית. ואין משהו שהוא יותר חברתי מסוגיית הגז. אתה יודע, זה קצת מתסכל, כי קשה להסביר את זה לאנשים, אבל זה ממש לא קשה, זה נורא פשוט. יש לנו אוצר מדהים, שעמיתי חבר הכנסת משה גפני אומר שהקדוש ברוך הוא ציווה לנו, והוא מוסיף ואומר, הקדוש ברוך הוא ציווה לכל עם ישראל ולא לתשובה. אז יש לנו את האוצר הנפלא הזה, נתנו אותו לידיים של של קומץ בעלי הון פרטיים, נתנו להם מונופול, אין תחרות, ומצד שני גם אנחנו לא מפקחים על המחירים. ובסוף מכל הזהב הטהור הזה שנמצא אצלנו מתחת לפני הים, בסוף כשהוא כבר אולי יגיע אחרי שהם יעשו לנו טובה, ובכלל החוק מחייב אותם לשים צינור שני בתמר, כן, ולפתח את לוויתן, הם לא עושים לנו טובה בזה. אבל נדמה לי חברת הכנסת יחימוביץ' שעונה לטיעון הזה ראש הממשלה בנימין נתניהו אחר הצהריים באותו דיון בכנסת, שאומר אוקיי, יש גז, אבל בלי חברות הגז אנחנו לא יכולים לממש את אוצר הטבע הזה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. נכון, ואכן חברות הגז נמצאות כאן, הן פיתחו, הן כבר החזירו לעצמן מזמן את ההשקעה, הן כבר מרוויחות מיליארדים רבים, ואני לא נגד כמובן שזכיינים, נפלה החלטה שזכיינים פרטיים הם שיפעילו, אז בסדר, שירוויחו המון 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 כסף, אבל לא המון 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 בחזירות על חשבוננו, בלי שבסופו של דבר הציבור בישראל שזה שייך לו, לא, צריך לזכור, מאגרי הגז שייכים לציבור, הם לא שייכים בבעלות, הם בסך הכל קיבלו זיכיון לפתח, כמו שערוץ 2 קיבל זיכיון להפעיל ערוץ, כן. ככה הם קיבלו זיכיון להפיק גז, ובאמת הרמת, הרי גם דיוויד גילו הוא לא איזה מהפכן, והוא לא קורא תיגר, גם המתווה שלו היה מתווה נורא פשרני, הייתה לי ביקורת על המתווה הפשרני שלו, עכשיו זה כבר לא מתווה פשרני, זה פשוט לתת להם הכל, וזה על חשבון כל אדם במדינת ישראל. מתוך כל הנקודות שבמחלוקת שמנה כאן דודי קודם לכן, פירוק המונופול, נוסחת ההצמדה, לוח הזמנים, סוגיית הצינור הנוסף, מה היית מגדירה כסוגיה בעלת החשיבות הציבורית כרגע הגדולה ביותר? תראה, בטווח המיידי הכי דחוף לשים צינור שני במאגר תמר. זה המאגר הפעיל כרגע. זה המאגר הפעיל, וגם כשאומרים לנו שנורא נורא דחוף לפתח כבר את לוויתן, שזה המאגר הכי גדול מבין ובגלל זה, כן, ובגלל זה צריך לתת להם הכל כדי שיועילו סוף סוף לפתח את לוויתן. אין בזה אמת, כי בתמר, שזה מאגר פעיל, כבר יש גז ל-15 השנים הקרובות, ולכן מה שדחוף זה לשים שם צינור שני. החברות היו חייבות, על פי חוק, על פי ההסכם, לשים שם צינור. הן לא שמות, הן משתמשות גם בזה כקלף מיקוח לסחיטה. כשעה של משרד האנרגיה יש המון סנקציות עליהם. אפשר אפילו לשלול להם את הרישיון אם הם לא ישימו את הצינור השני. כשבלוח הזמנים הקיים עד לאישור המתווה הזה, יש מה עוד לעשות? קודם כל, שום דבר לא בהול. אין הכרח עכשיו לקבוע את מבנה משק הגז ל-30-40 השנים הקרובות באופן דחוף, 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 דחוף ובאופן סודי, כי כמו שאמרתי לך, יש גז בתמר. ומה שצריך זה להכריח אותם לשים שם צינור שני או מצידי, שהממשלה תממן את הצינור השני ותוריד להם את זה אחר כך מהרווחים, אבל זה הדבר הדחוף באמת לתעשייה בישראל. כל היתר, הסדרת מבנה הגז, מונופולין,
פיקוח על המחיר, כל הדברים האלה אפשר לעשות אותם בשום שכל, אגב, דרך הכנסת, בדיון ציבורי, לא במחשקים, לא בחדרי חדרים, לא בשעות אינסופיות של פגישות עם תשובה, כי יש אזרחים בישראל שאין להם נגישות כזאת, לא לראש הממשלה ולא לשר האנרגיה. כן. דודי, שאלה שלך. כן, אני חושב שקודם כל, אנחנו, לפני שאנחנו שואלים את השאלה, אנחנו צריכים רק להבין ש... אחד הסעיפים העיקריים במתווה הפשרה שבגללו בסופו של דבר הפרופסור גילו פרש, זה עניין השיווק בנפרד, נקבע במתווה הפשרה שתי החברות האלה לא ישווקו בנפרד את הגז, זאת אומרת לא יוכלו להתחרות ביניהם. ואני הייתי רוצה לשאול אולי את חברת הכנסת יחימוביץ', עד כמה חשוב באמת השיווק הזה בנפרד? השיווק בנפרד זה לא הדבר הדרמטי שעליו יקום או ייפול דבר, אבל, ולכן אני גם אומרת שהמתווה של גילו מלכתחילה היה מתווה מאוד פשרני לטעמי, לי הייתה ביקורת עליו. גילו ניסה כן לייצר איזשהו לוח זמנים, לרבות המחר בנפרד, לרבות עוד כל מיני סעיפים שיצרו מצב שאולי הייתה נוצרת תחרות. המתווה החלופי עכשיו אומר שלעולם ועד לא תהיה תחרות. זה באמת ההבדל. והחבילה של גילו כללה גם את המחר בנפרד וגם עוד כל מיני דברים, כמו זמנים שהם הרבה יותר קרובים. ואתה יודע, הדבר האבסורדי הוא שהדברים שהחברות כבר מחויבות להן, כמו צינור שני בתמר, כמו פיתוח לוויתן, הפכו פתאום לסוג של סוכריה שהם אמורים לתת לנו בתמורה לעוד הטבות, שזה דבר שהוא ממש ממש לא מתקבל על הדעת. חברת הכנסת יחימוביץ', עוד שאלה ברשותך. אם אנחנו שואלים את חברות הגז לגבי המחיר, המחיר המופקע שאתם מדברים עליו, שהם ימכרו לנו בסופו של דבר את הגז, ואנחנו נותנים דוגמאות גם מהעולם על מחירים שהם הרבה יותר נמוכים, הם יגידו לנו, חבר'ה, אתם צריכים להבין, יש הבדל, יש הבדל בין קידוח במים רדודים לקידוח במים עמוקים. בישראל יש מים עמוקים, ולכן הוצאת גז מן האדמה, מן הקרקע, מתחת לפני הים, היא יקרה הרבה יותר. יש אמת בטענה הזאת? אבל מי מדבר על זה? אני מדברת כבר על התוצר המוגמר. אחרי שאמרנו את כל הדבר, נגיד שיותר קשה, זה גם לא מדויק, אבל בוא נניח שהם צודקים. אז היום העלות, עם כל הקושי שבדבר, העלות של יחידת אנרגיה היא פחות מדולר, היא 90 ומשהו סנט, והם מוכרים אותה ב-6 דולר. אני מדברת על הרווח שהם עושים כאן ועכשיו עם כל הקשיים בהפקה שנגיד שהם נכונים. עכשיו, זה מתח רווחים שהוא מופרך, מופקע, שערורייתי, וגורם לזה שהחשמל יהיה יקר לנו, והמים יהיו יקרים לנו, והאנרגיה תהיה יקרה, וכל מוצר שאנחנו צורכים יהיה יקר. ואתה יודע מה הדבר שהכי מקומם כאן? בגלל שהממשלה כל כך מתפשטת בפניהם, וגם מצד אחד נותנת להם מונופול, וגם מצד שני אומרת, לא נפקח לכם על המחירים, אני מודה שאם אני תשובה, הייתי אומרת, למה 6 דולר? 20 דולר ליחידת אנרגיה. למה? כי הוא יכול. אני אגב, הוא איש עסקים, הוא רוצה להרוויח הרבה כסף. אני מצפה מנציגי הציבור שהציבור בחר בהם לא מזמן בבחירות לייצג את הציבור ולא את תשובה ואת נובל. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', דודי ניסים, כתבנו לענייני כלכלה, אני רוצה להודות לשניכם. תודה. תודה רבה.